תראי מה עשיתי בגללך, חילת אדם. וואו, זה היה משחרר. טוב, מה את אומרת כמו גולם? רוצה לעבור טור? עזבי, בואי, אני אקח את החדלת. זה היה נחמד, לא? כן, חייבת לציין איתי בהרבה ביקורי בית כזה. עוד לא היה לי. בחור מקוריאני. ככה הייתי למעט לסונות בשעות מחיר כבד. זה מה שאתה חושב, אה? קיצר, כמה נכתב לך? 400 שקל על הביצוע ועוד 400 שקל על המשחק מקדים. קצת יקר הייתי אומר, הייתי כבר חוטף מישהי. 800 שקל, יאללה. קיצר, יאללה, אין לי זמן, תסתרי בחוץ.